Jo, to se a jo. צילי. את הכדור למטוביץ'. מטוביץ' נכנס, מטוביץ' מנסה לבעוט. גיבור היית בשבוע שעבר, אל תנסה להיות גיבור גם היום. היו לך מספיק חברים כדי לתת להם את הכדור. מהרן הללה הוא זה שייצא. הפועל התערבות מצוינת של דלוקאס, והנה מגיע מטוביץ', אבל במקום להרים את הכדור הוא נותן חלש ושטוח, ואין בעיה להגנה של פועל חיפה לצאת עם הכדור הזה. דורמן נגיחה לעברו של אצילי שמשאיר את הכדור למטוביץ', מטוביץ' עם הכדור לאמצע, אצילי מנסה להגיע, גבאי שם, דלוקאס, מטוביץ', אולי דלוקאס יעשה יותר טוב, משאיר את הכדור ל... מטוביץ', היציאה של אנטמן, היה עוד משחק אחד כאן בסמי עופר. נגיחה אחת שלו, דלוקאס לא מגיע אל הכדור. מטוביץ'. פועל חיפה מרחיקה את זה, והנה בא איינבינדר, מטוביץ'. נגיעה די נדירה של רוקביציה בכדור. עושה גם את... בהזדמנות ללירן סרדל עכשיו, אבל הוא מייצר בעיטה חלשה. מקבל חזרה את המתנה מהגנת ביתר ירושלים, שממש עדיין שלילי, אבל יש לו בהחלט מאזן חיובי וטוב מאז תחילת העונה, בעונה הראשונה שלו בביתר ירושלים. תחשבו, אין חולצות אדומות, אבל לא לאורך זמן, כי הפועל חיפה שולחת לשם את רוצ'ט. לוקאס, עכשיו בספורט 2, כדור עונשין מ-11 מטרים למכבי נתניה נגד הפועל תל אביב. אלה שבו קליימן, קליימן, איזה טעות של קליימן. השופט אומר אין עבירה, וביתר ירושלים יוצאת במזל. קליימן, ובינתיים זה לא עובד. רוקביצה, מטוביץ', אצילי, 42 הופעות ליגה, מנסה כדור לא טוב. הגיע לכדור הזה דור מלול, שומר עליו עבור הפועל חיפה, אבל לא לאורך זמן. ועכשיו לידור כהן. ביתר ירושלים לא כבשה ולא ניצחה בשני משחקי החוץ האחרונים שלה, היא לא כובשת בינתיים גם היום, אחרי 49 דקות בסמי עופר. מטוביץ', מטוביץ', גבאי, קלאודמיר, הנה בא מטוביץ', רוקביצה, אצילי, מהרן הללה, השופט לא מתרגש, או של קורץ' יותר נכון. אחוזי החזקת הכדור של ביתר ירושלים במחצית הזאת ירקיעו שחקים, אבל זה לא אומר כמובן שום דבר, היא לא מצליחה לנצל את העובדה. מטוביץ', רועדה למטוביץ', מטוביץ' חלש היום. מכבי תל אביב בבלומפילד,
פועל חיפה מנסה עם קוראץ', ביתר ירושלים לא מחכה לקוראץ', מנסה לדחוף את הכדור. ביתר ירושלים תארח בשבת הבית בני יהודה. יש לה עוד 12 דקות כדי לנסות ולהשלים ירושלים. מאז שם 17 הופעות בהפועל חיפה, היה מושאל לקבוצות מהליגות הנמוכות. אולי הוא האיש שיושיע את הפועל חיפה ב-6 בסיבוב הראשון. אנחנו בשוויון עכשיו, ביתר ירושלים מחפשת שער ניצחון. לידור. מטוביץ'. ממן, עצור את זה, אבל הצילי ממהר לתת את הכדור למטוביץ'. מטוביץ' מזה, שלושה שחקנים שם. מגבו, מטוביץ'. מגבו. מטוביץ'. רועדה. כדור של מטוביץ', כובש שער הניצחון בשבוע שעבר בטדי מול מכבי נתניה. מהרת מאוד, ממהרת מדי, מקצרת מאוד את הדרך בין קו האמצע לבין שלושת החלוצים שלה. הולך לאירוע של מרן הללה, אם זה היה מגיע אליו, הכוון כבר היה מרים את הדגל. קו הצילי. ביתר ירושלים ממהרת עם מטוביץ'. קלאודמיר. מטוביץ'. מטוביץ' לקלאודמיר. קלאודמיר. רוצ'ק פשוט גונב לו את הכדור. ירקיעו שחקים, אבל זה לא אומר כמובן שום דבר. היא לא מצליחה לנצל את העובדה שהיא שולטת במגרש, לתרגם את זרים במחזור של היום. ביתר ירושלים קרובה לזה הרבה יותר מאשר הפועל חיפה. לידור כהן מוריד את הכדור לא טוב. ללוקס. קוראץ', מטוביץ', קלאודמיר, ועכשיו דה לוקאס. מטוביץ', כובש שער הניצחון בשבוע שעבר בטדי מול מכבי נתניה. תוצאה סופית. זה הפתעה, מה אתה אומר? הרבה הרבה יותר טוב. רועדה עוצר את הכדור הזה וכמעט מאבד אותו. את האחרונים שלה היא לא כובשת בינתיים גם היום. זה 49 דקות בסמי אופר. גידור. לעוד 8 בערב. מטוביץ' לקלאודמיר.
להערכתי הוא יוציא אחד משלושת החלוצים, הוא יוציא יותר לחזק את מרכז המגרש על חשבון אחד החלוצים. מטוביץ' לאודמיר ללוקס מטוביץ' דור כהן סרדל מבט כמעט וחוטף לביתר ירושלים את הכדור הזה מלול עושה איזה מתקני התקפה בסוף מקבו במקום דובב גבאי ומה שמעניין זה שהמחצית השנייה בניגוד למחצית הראשונה הספסל של ביתר ירושלים עם הרבה עצבים כל איבוד כדור הספסל מקבו ביתר צריכה להתחיל לחשוב על השער כי השעון לא יחכה לה מבקש מהשחקנים שלו במיוחד מעומר אצילי ודובב גבאי אומר להם דיברנו על זה כל השבוע עוד פס ועוד פס הרבה סבלנות בחלק הקדמי של מהרן הללה שישיג אותו לוקאס והנה מגיע מטוביץ' אבל במקום להרים את הכדור הוא נותן חלש ושטוח ואין בעיה להגנה של פועל חיפה לצאת עם הכדור הזה דור מלול קוראץ' ששת שעריו של מהרן הללה בליגה העונה רק אחד היה בסמי אופר הוא בדרך כלל כובש בחוץ, האם הוא יקבל עוד הזדמנות עכשיו, הכדור לא מגיע אליו ויוצא, לא מחכה הרבה, נותן את הכדור לקוראץ', בא לקבל אותו בחזרה. רוצ'ט, סרדל, ביצע בכדור, עושה גם את הביתה לשער. גם ללה רץ, אבל הכדור לא מדויק. מהלך יפה של פינרו. הכדור ימשיך להיות של הפועל חיפה. דובב גבאי. לתוך הרחבה של ביתר אולי דור היה עושה את זה אולי רוצ'ט אולי רוצ'ט יבעט זה מה שהוא עושה זה הולך החוצה והניסיון הראשון של הפועל חיפה במחצית הזאת כן, כן, נראה שהפועל כדור של רוצ'ט מלול נבלם אצל מטוביץ' כהן לא מוצא את עצמו במשחק הערב אצילי לא טוב אצילי עכשיו נכנס מטוביץ' תוך כדי התיקול תופס את הרגל מקבו מנסה לעבור הוא מנסה לעבור ממן קלטיץ אף אחד לא בא אליו אל קלטיץ אבל תנסה לצאת להזדמנות האחרונה שלה שראיש המטרה הוא קוראץ' שנכנס עכשיו לאמצע מקבל את הכדור ולא מצליח לגעת בו זה היה מסוכן אבל כמעט וחוטף לביתר ירושלים את הכדור הזה מלול עושה את זה בסופו של דבר זהו
רועדה, צריך את השוער שלו. עלה לבורח לצד השני, אבל הכדור של סוויסה לא טוב, אבל ההרחקה של ביתר לא טובה, וזהו קוראץ' בהזדמנות לירן. כדור ארוך לעבר שלושת החלוצים, קוראץ' עולה, האמת שקוראץ' לא ממש עלה ואפשר לקפילוטו לטפס עליו ולהרחיק את הכדור הזה. שוב כדור לעבר שלושת החלוצים של הפועל חיפה. אבל עדיין מדדה קצת על הרגל. יש שם עבירה של מטוביץ' שיקבל צהוב. אצילי, הנה בא מהלך שמזכיר שתי טיפות מים את השער של ביתר ירושלים נגד נתניה בשבת שעברה. הכניסה של מטוביץ' מצד שמאל לא מכוסה, אבל הפעם הוא לא הצליח ליישר. אלבז רוצה את הכדור ומקבל אותו. רועש נכנס עכשיו לתוך הרחבה. אלבז, אין כאן עבירה, הוא מחליק על הדשא ומאפשר למקבו לצאת עם עוד התקפה. גם מקבו זאת עבירה של צהוב.